Sie? אני אינני זוכרת בדיוק את התאריך, אבל בערך ינואר, פברואר, אני לא זוכרת. פתאום קיבלתי פקודה לקחת את הדברים שלי, שאני עוברת לבירקנאו. בהתחלה נורא פחדתי, שידעתי שאלה שהיו שם על הבלוק כינו בי, כבכל בכלל זה שהיה לי, הם חשבו שיש לי איזה פרוטקציה אצל מנגלו או אצל וירץ או אצל רופאים אחרים שהיו שם מגרמניה, דוקטור גלאוברג, הם חשבו שאולי יש לי, לא יודעת במה הם חשדו בי. ובאו ואמרו, את הולכת לבירקנאו. באתי לבירקנאו ולא ידעתי שום דבר. מה זה בלוק 2 או 12 או 20, ידעתי שיש הרבה בלוקים, אבל לא התייחסתי באופן מיוחד לשום בלוק אחר. כמו שהכניסו אותי לבלוק 2, בעצם אני חושבת עוד היום שהם חשבו שאם מביאים אותי לבירקנאו, כי נראה אני אלך עם טרנספורט שוב פעם למשרפות. אבל דיברתי בגרמנית, בא אליי מישהו ושאל אותי, זה היה איזה חייל, והוא שואל אותי, את מדברת גרמנית? ואני אומרת כן. התחלתי לדבר איתו, אז הוא ככה הסתכל ועניתי לו על כל השאלות שלו. והוא שואל אותי אם אני יודעת למה אני פה, אז אני אמרתי, אני לא יודעת. עבדתי בבלוק 10, מרגע הראשון שאני באתי לאושוויץ לחזרה, ואינני יודעת הסיבה למה שהוציאו אותי מבלוק 10. בת שתי חבר... רגע, רגע, מה קרה? אני אמרתי שאני לא יודעת בעצם בשביל מה אני פה, למה אני פה. אני יודעת שהייתי בבלוק 10, ושתי החברות שלי שהגיעו איתי לבלוק 10 ביחד עוד נשארו שם, ולי אמרו שאני עוברת לאושוויץ, לבירקנאו. באתי לבלוק 2 ולא ידעתי מה הבלוק הזה ו... מה ששם נמצא, אבל כשנכנסתי ודיברתי עם הבנות, אז אמרו לי שזה בלוק שיוצא לעבודה יום-יום לבית חרושת של תחמושת וכל מיני דברים שהם צריכים למלחמה, ויוצאים בבוקר וחוזרים בערב. ושיחס בבית חרושת מצד הגרמנים, זאת אומרת מציביליסטים, מהעובדים ששם עובדים והמיינסטר והכל, הם די נחמדים, אבל יש לנו צרות מהפוליטי והסוציאלי. זאת אומרת מהגרמניות שגם יושבות בתור... אסירות. רגע, איך נגמרה השיחה עם החייל? זאת, זה שהוא אמר לי שאני הולכת לבלוק 2 ושם יגידו לי הכל. לא שאל אותי שום דבר, לא שום דבר. הוא רק פנה אליי ואמר לי, את יודעת גרמנית? אז אמרתי כן, אז הוא אומר, למד בת? אז אמרתי לו שאני לא יודעת. הסברתי לו שלא יודע, והוא אמר לי, אז בסדר, את הולכת לבלוק 2. ומישהו לקח אותי שם, איזה שאלה, אופרין,
יהודיה לקחה אותי והביאה אותי לבלוק 2. נכנסתי לבלוק 2, זה היה משהו מזעזע. בצד שבאושוויץ הייתי בבית. הייתי בחדר עם 10 נשים, אבל כל אחת מאיתנו היה מיטה, שתי קומות, כן? ופה זה היו הקויות הידועות האלה, והסתכלתי שאין איפה להיכנס, ואין איפה להסתובב, ואחת על יד השנייה ככה שוכבת ממש כמו דגי מלוח. אז זה לא היה לי כל כך נעים, אבל זה מה שיש. קשה היה לי להתרגל בהתחלה, וזה היה בדיוק באיזשהו יום ראשון, וביום שני בבוקר יצאתי לעבודה. באתי לעבודה, וזה היו שם איזה קרוב, אחר כך לפי שנודע לי. היה בבוקר האפל הזה? אפל, ברור, זה היה כל יום. היינו צריכים לצאת, ספרו אותנו, נתנו לנו ביד איזשהו כזה כלי עם שתי חתיכות לחם וקפה, ועם זה יצאנו. היה איזה הבדל בין האפל פה ובאושוויץ? כן, באושוויץ לא היה לנו אפל. באושוויץ אני אף פעם לא עברתי אפל. אנחנו תמיד היינו סגורים בבלוק. פעם ראשונה באפל הייתי בבירקנאו. אבל אני מוכרחה להגיד שאלה שעבדו באוניון, במוניציון פאבריק אוניון, לא היה להם את האפל הארוך. ספרו אותנו ועמדנו בחוץ, אם זה בקיץ או בחורף, זה לא חשוב. עמדנו, הם ספרו אותנו, נתנו לנו את ה... ויצאנו לעבודה. היינו צריכים כל הדרך לשיר. כל אוף דה גרינן, היידה, לילי מרלן, מה שהם רצו, לפי פקודה. וככה הגענו לאוניון. הגעתי לאוניון, זה היה מקום מאוד מטופח, נקי, נורא גדול, הרבה מחלקות. ראיתי גברים ונשים ועובדים במכונות. אני לא הבנתי. וביום הראשון התחלתי לסחוף את הארגזים עם שלג בולצן. זה היו כאלה חלקים שהיו צריכים בשביל הדלקת פצצות. והסתובב שם גרמני אחד, שהוא היה מוורמאכט. הם היו אחראים על המשלוחים של האמוניציה ושל של כל התחמושת שיצא מה... בית חרושת, זה אס-אס לא נגע בזה. זאת אומרת, הם שמרו עלינו, והיינו פוחדים מהם פחד מוות, אבל הם לא היו אחראים על המשלוחים של התחמושת ושל כל הדברים האלה. כל שבוע ביום ראשון או ביום שלישי היו באים רכבות ישר לבית חרושת, והיו שם אלה שעבדו ברכבות, זה היו הפולנים. הם לקחו את הארגזים שאנחנו הבאנו לרכבת ויצאו איתם. יום אחד זה היה אחרי, לא יכולה ככה ברור להגיד מה, איך, אבל אני חושבת שעבדתי כבר איזה כמה ימים שם. פתאום ניגש אליי הבנדר הזה, ואני נורא פחדתי ממנו, שהיו לו עיניים כאילו, אתה יודע, שאומרים, אין וולפסון, כאילו זה שואל. והוא ככה ניגש אליי ומסתכל לי ככה בעיניים, ואומר לי, שמעתי שאת מדברת גרמנית. אז אני אומרת, כן.
אז את תהיה פה הדולמצ'רין בשבילי. אמרתי, אוקיי. והתחלתי, הוא שאל, ויש הרבה בנות היו שם שדיברו יידיש, אבל לא ידעו גרמנית. הוא חצי לא הבין מה שהם עונות לו. אז תמיד היה קורא לי. והוא היה שואל אותי מה שהם אומרות, ואני הייתי צריכה לתרגם לו. עבדתי שוב פעם איזה כמה ימים, והוא בא אליי ואומר לי, את הולכת היום לפוליטישה אבטיילונג. ואני קצת שוב פעם נבעלתי. אז אני אומרת, מה קרה? אז הוא אומרת, את תהיי פה אחראית מטעם ורמאכט. יהודיה לפוליטישה אבטיילונג, אחראית על, מוורמאכט. מה? לא שאלתי הרבה. באתי, לא איתו, באתי עם... לא זוכרת מישהו לקח אותי שם, שם הייתה גם כן אז הליקופטר. מה זה שם? לפוליטישה אבטיילונג. איפה? באושוויץ. באושוויץ חזרה. באושוויץ. לחזרה, זה לפרוצדורה קטנה. נכנסתי שם, לא ידעתי מי שהבן אדם הזה, אבל אחר כך שאתה נמצא בתוך כל העניינים, אז אתה יודע כבר זה היה הסלר. הוא היה בעצם אחראי על כל הטרנספורטים שבאו. הוא היה מביא מהמחנות את הבנות ואת הגברים, והוא היה עומד עם כל ה-SS באפלים, ולינקס רכץ, הוא ראה את זה הכל. הוא היה מה? הוא היה איש גסטאפו או SS? SS, אבל הוא היה בגדים שלו. הוא לא הלך עם... אס-אס, בכלל זה שהוא הסתובב תמיד בחוץ, זאת אומרת, בכל מיני ארצות. אולי בגדים אזרחיים? כן, כמו שבק פה. ואיך את יודעת שהוא היה אס-אס? אני ידעתי, הכל, כולם ידעו. אבל לנו, מאיתנו הוא לא פחד. ונכנסתי והוא שואל את השם שלי, ואני עונה לו, והוא שואל אותי מאיפה את יודעת כל כך טוב גרמנית, ואני הסברתי לו, ואני אומרת לו שגם אני ילידת אושוויץ, והוא אומר לי שאני ארים את היד, שאני אשבע. אתה יודע מה, אני הייתי אז עוד צעירה, מה אני... אבל חשבתי שאני לא, אני לא מאמינה... פה הורגים את היהודים, שורפים אותם, ולי הוא אומר לשווה שאני אכבדת הוי אוספירן מיין די בפיילה. תרגמי. שאני ב... אני אגיד לך, שאני אמלא על... נאמנות? נאמנות את כל הפקודות שלהם. ואני שובעת. נשבעת. נשבעת. והוא בא אליי ומוציא כזה, אולי 10-12 סנטימטר רחב, סרט שחור. ועל זה היה עם צבע או מה, כתוב, הרס אפנאמה. מה זה? הרס הפנאמה, זאת אומרת שזה שייך לוורמאכט, הם מקבלים את זה ממני, אני אחראית על המשלוח. זהו. מה היא צריכה לעשות עם הסרט הזה? הלכתי איתו על ה... כולם ראו אותו. כולם לא, היו, לא ידעו, אני גם פחדתי מהבנות. מה הם יגידו? ואני אחר כך הבנתי משהו, שאני תקיף אספר לך. זה, הם חשבו אולי אני, שוב פעם, למה דווקא אני? מה פתאום אני? יש פה איזושהי סיבה, מה, למה? מה הייתה בעצם עבודה שלי? הייתי מטיילת כל הזמן במחלקה שלי. זה היה...
לאופנדה בנט. לאופנדה בנט זה היה הסרט נע. עכשיו ככה. באוניון. באוניון. עכשיו ככה. פה יש נע ב... ב... בבלי, אישה שהייתה גרה באמריקה, ועכשיו היא גרה בארץ, גרה כאן הרבה שנים, אני בידידות איתה. הייתה עובדת באוניון. היא הייתה, נניח, אחראית על המחסן, איפה שהוציאו את כל החומרים שהיינו צריכים לבות. איך קוראים לה? לייקה פירסטנפלד. לא, לא, היא מבית פירסטנפלד. היא מבית פירסטנפלד. היא אחרי בעלה, היא קוראים לה מלניק. היא גרה פה בבבלי, בבלי 21. היא הייתה אחראית על המחסן. ממנה אני הייתי תמיד מוציאה את הארגזים שאני הייתי צריכה לעשות. מהתחלה, עד 10 מטר בערך, היו מכונות שבנות ישבו על יד השולחן משני הצדדים, ושם היו מכונות שזה חשמליות, שנניח שמנו עם קרפר שטיק, זאת אומרת, כזאת חתיכה בקלית, עם חור, מסביב היו כאלה שטיפטים מסביב, ואנחנו הבאנו את הארגז עם בקלית הזה, והארגז עם קלפות כאלה של, של ברזל. זה היינו צריכים לשים על כל המסמרים האלה שהיו למעלה, להוריד את הידית. זה הסתובב, היה צריך לסגר, ושוב פעם, עוד פעם, להוריד את הידית, ואז זה השתחרר, ואנחנו היינו צריכים להוציא את זה. כולם שהיו בסדר, היינו צריכים להכניס לקופסאות האלה שהבאנו מקודם, וזה הלך עם, עם הסרט נע למחלקה שנייה, שם סידרו את זה לפי כל ההנחיות שקיבלו מגרמנית, וזה אחר כך הלך למחסן השני, איפה שהיה גם כן החומר לפצצות, הפאודר, לא, איך קוראים את זה? אבקה. אבקה צלפה. כן? שם היה מחסן שני, וזה עבר שם, ואחר כך לרכבת. מה היה בתוך הארגזים האלה שסגרתם אותם? האלה, נו, צינדר, האלה, זה היה צריך להיות לפצצות. זה הדליק את הפצצה. ברגע שזה נכנס לפצצה, והוא שם הפעיל את הפצצה. זה היה מרעום? זה מרעום? כן. זה נפתח, ואז התפוצצה הפצצה. הרבה זמן עשינו את זה באמת ככה. אחר כך שראינו שאין כל כך הרבה שמירה, אז כן עבר, לא עבר, עשינו סבטש. אמרתי היום, והסימן היה שהגרמניה, האס-אס גברת, לא הייתה איתנו, אמרתי שש. ושש זה היה סימן שאתם יכולים עכשיו לראות. זקס, זקס, זקס. זה היה בכל המחנות, כן. על הזקס הזה. עכשיו ככה. פולבר ראום, זאת אומרת, זה היה אחרון אחרון לפני הרכבת, שם גם הייתה, היו עובדות שתי בנות. השתי הבנות האלה, זה הייתה אחת רוזה רבותה, ורוז'יטקה אחת, לא זוכרת את השם, יש לי את זה בבית, אבל אני לא זוכרת את השם שלה, מוורשה. שהייתה גם עם אחותה ועבדו ביחד באוניון. עכשיו אני מבינה, אחרי כל הדברים האלה,
זה היה מזלי בעצם, שאני שוב פעם נשארתי לחיות. הבנות שהיו בפולבראום, בחדר הפקת שריפה, התקשרו עם הגברים מבירקנאו, ולא מאושוויץ, מבירקנאו, והתחילו להוציא אבקה בשביל לפוצץ את הקרמטוריום. את ידעת את זה? לא. הם היו לוקחות כמויות מאוד מזריות, אבל לקחו את זה. והיו ללאגר שלנו בבירקנאו, לא היו באים גברים, רק גברים אלה שהיו מביאים בשביל האנשים את הכביסה מהמכבסה הגדולה, או שהיו מביאים את האוכל למחנה שלה בבירקנאו לגברות, לנשים. והם היו, היה להם איזשהו סימן, איפה, מה, לא יודעת. שהבנות שהביאו את האבקה, היו שמות את זה לאיזשהו מקום, מוסכם בין הגברים האלה. והם היו מוציאים את זה. רק ככה. אני לא ידעתי, לא היה לי מושג שיש underground. לא ידעתי שהבנות התקשרו עם הגברים. לא היה לי לגמרי שום מידע על זה. שום דבר. עכשיו, אחר כך אני חשבתי, ככה דיברתי עם כל מיני בנות, אז אמרתי, את יודעת מה, בכלל זה שאני הלכתי עם הסרט הזה, והייתי כל כך, כולם באו אליי, המייסטר הגרמני בא אליי, הוא היה ציביליסט, כן? הוא בא אליי לשאול, ודיברנו גרמנית, ובנות ראו שלי יש פה יותר השפעה כמו שלהם. אז הם חשבו, אולי אני פה לא בסדר, משהו קורה פה. והם הסתירו ממני הכל. מה באמת היה התפקיד שלך? שלי, אני הייתי כמו אופסיירין, אתה מבין? אופסיירין, מה זה אופסיירין? איזה... מפקחת? מפקחת, כן. מפקחת. אני אמרתי לך, אני הייתי אחראית שהעבודה מהלאופנדבן יצא בסדר, שלא יהיו שום עיכובים, שהבנות יעבדו, והכל, ואנחנו היינו, ויש פה כל כך הרבה בנות מאוניון, כמעט כולם נשארו בחיים מאוניון, שאין לך מושג, פשוט, אני אפילו לא רוצה לדבר על זה, אבל היה לנו בהילטון מפגש, אז הכניסו אותי על הידיים לעולם. אתה מבין, ואני נפגשת פה, יש ברמת גן כל כך הרבה, ויש לי איתם קשר. אז, אבל הבנות חשבו בהתחלה, חשבו, אני יודעת מה, כולם, כל היקים באים אליי ופונים אליי, ואני, זה משהו לא בסדר. עד שיום אחד נודע לנו, והייתה ביניהם חברה אישית שלי, שאני הכרתי אותה עוד לפני זה, שבאנו למחנה. היא הייתה מבנג'ין, וקראו לה אלה גרטנר. והיא הייתה עובדת בלילה, ואני אף פעם לא. תמיד עבדתי ביום. הייתה קבוצה גדולה שעבדה בלילה, וקבוצות גדולות שעבדו ביום. היא עבדה בלילה, והייתה אחראית שם, על הבנות, ישבה היה כזה חדר קטנצ'יק מזכוכית, שהיא הייתה יכולה להסתכל לכל הכיוונים, והייתה נשואה,
ואז את בעלה שלחו לבונה. גם הרופא אז הלך לבונה. והיא ישבה שם, הגברים מבונה היו באים אלינו לאושוויץ, לבית חרושת, לקחת כל מיני דברים, להחזיר כל מיני דברים. בעלה עשה קשר עם מישהו שם, ואמר, אשתי עובדת בלילה, קוראים לה כך וכך וכך. והיא באוניון, ואני מבקש ממך, תיתן לה את המכתב, והיא תיתן לך מכתב אליי. וזה היה הקשר ביניהם. וזה הלך די הרבה זמן, עד שיום אחד אנחנו באים לעבודה, ואמרו, תזהרו, לקחו את אלה גרטנר. מה, מי? הם לא יודעים. לקחו אותה לפוליטישה אבטיילונג. שם קיבלה מכות רצח. שברו אותה ככה, כהוגן. ואז היא אמרה, מי עוד עבד איתה? מי עוד עבד איתה במה? בלקיחת אבקת שריפה. הם נודע להם שהם שרוצים לפוצץ את הקרמטור. אחר כך נודע איך זה היה. היא ישבה וכתבה מכתב לבעלה, ובא הבן אדם הזה מבונה ונתן לה מכתב ולקח ממנה מכתב. וברגע שהוא רצה לצאת, תפסו את המכתב שהיא כתבה, ושם היא כתבה שכך וכך אבקה כבר הוציאו, ומתכוננים לאופשטנט, לפיצוץ ולמרד. וככה נודע להם הכל, אבל הם עוד לא עשו שום דבר. את הבן אדם הזה, שהוא הביר את המכתב, לקחו תקף איתם, הוא לא חזר יותר למחנה. והם שמו עין עליה, והיא חיפשה שוב פעם אפשרות איך לתת לבעלה את המכתבים, ושם מצאו הכל. ואז באו ועצרו את עוד שתיים, את הרוז'יצ'קה ורוז'יה רובוטה. והם היו בפוליטישה, אבטיילונג, בבונקר. שם חקרו אותם, הרביצו להם מכות רצח. וזה היה די הרבה זמן שלא דיברו שום דבר. ויום אחד באים אלינו ואומרים לנו שאנחנו עוברים מבירקנאו לאושוויץ, ובנו שם שוב פעם בלוקים גדולים, בצל שזה היה צריך להיות רד קרוס, שבאים הביקורים שאנחנו חיים במצב טוב שם, נתנו לנו באמת מיטות וכביסה נקייה וכלים לאוכל והכל. והיינו שם כמו בבית הבראה. וככה זה היה, ואותם לא הביאו לחזרה. את השלוש בנות לא הביאו לחזרה. אני רק רוצה להבין, על איזה תקופה בערך את מדברת? זה היה אחרי זה שהייתי, ינואר, פברואר, מרץ. זה היה כבר ב-44, התחלת 44. בעצם כבר די הרבה ב-44.
ופתאום אנחנו עוברים לבלוקים האלה, טוב לנו היה שם, נתנו לנו גם אוכל יותר טוב, ואלה, והרוב היו אלה שעבדו באוניון, ובלוק 10 עבר גם, שם גם כן. אבל אני איתם כבר עם בלוק 10 לא היה לי שום קשר, בצל שהם היו תחת הגדר, אבל גם כן בתו המקום. ואנחנו שם ועובדים באוניון ולא יודעים שום דבר מה עם הבנות. זה היה אחרי איזה 6-8 שבועות שהם היו, שלא ידענו שום דבר. פתאום קוראים לנו שהיום אנחנו לא יוצאים לעבודה, אנחנו צריכים לצאת לאפל. יצאנו לאפל, כולם, זה היה כמה מאות בנות, עמדנו בשורות ומסתכלים קדימה ושם יש התליה. עץ כזה כמו שולחן בגובה של איזה חצי מטר. ושלוש, איך אומרים את זה, אני אפילו לא יודעת, מקומות תליה. גרדומים. גרדומים. ואנחנו לא יודעים שום דבר. פתאום בא ההסלר, שכחתי להגיד. קראו לי לפוליטישה אפטיילונג. קראו לי לפוליטישה אפטיילונג, בזמן שהם ישבו, אבל אני לא ידעתי איפה, מה, מי, מה. ושאלו אותי איך הם לקחו את זה. הרי זה אחריות שלך. זה המחלקה שלך הייתה. זה הייתה מחלקה שלי. אף פעם לא נכנסתי שם. אף פעם לא ידעתי אפילו מי עובד שם. זה היה בסוף, אף פעם לא הגעתי עד הסוף. שם זה בעצם היה כבר הפרודוקט מוגמר שאנחנו שלחנו. ואנחנו אף פעם לא נכנסנו שם לתוכו. קיבלתי מכות, ואז הוציאו לי באמת כל השיניים פה מצד שמאל. והשיניים היו עוד בפנים שאני יצאתי מהפוליטישה אפטיילונג. הראו לי את השלוש בנות, ראיתי אותם, ושאלו אותם, מקודם שאלו אותי, את מכירה אותם? כן. את יודעת שהם לא הוציאו את האבקה? לא. את עבדת איתם? לא. והם אחר כך התחילו אותם, ובכל פעם ששאלו אותי ואמרתי, לא קיבלתי מכות. ותו דבר אצלהם, אבל הם באמת לא יכלו להגיד כן, וזה היה באמת מזל שפעם שנייה, אם לא עושה, היה סוף שלי שוב פעם. ופה עומדים באפל הזה. רגע, ומה שאלו את הבנות? אם הם מכירים אותי, כן. אם אני ידעתי שהם לוקחות את האבקה, אז אמרו אותו דבר כמו הקמוני שלא, ובאמת לא ידעתי. ידעתי. באיזה מצב הם היו שם? נפוחות לגמרי, כחולות לגמרי. אל תשאל. לא, הכרת אותם? כן, בטח, אבל זה היה קשה, נו. אחר כך יצאנו, זה היה אחרי כמה שבועות, שוב פעם, כשהיה האפל הזה, ועוד לא ידענו מה הולכים פה לעשות, ופתאום בא ההסלר הזה שהוא קרא לי לפוליטישה אפטיילונג, ואומר לי, תדעי, את תעמדי פה עכשיו ותראי מה שפה נעשה, אבל תדעי שאם אנחנו נדע, אנחנו עושים חקירה, אם נדע שאת היית גם בין אלה, אז שתדעי שאת אז תהיי פה לבדה.
בעצמך. כן. ואז הביאו את השלוש בנות, והעמידו אותם, אבל אני חושבת שהם היו מסוממות או צעקו, אבל זה לא היה יכול להיות נורמלי. הם היו באיזושהי השפעה של סם או מה. צעקו. ו... מה הם צעקו? צעקו זמסטה, זמסטה. רחה. איך אומרים את זה בעברית? נקמה. ואז תלו אותם. תלו אותם, ואני הלכתי לבלוק, לא יכולתי ללכת, כולנו הלכנו לבלוק, בנות למחרת יצאו לעבודה, אותי השאירו בבלוק. הייתי צריכה להוציא את השיניים שהיו עוד ככה, לא לגמרי בחוץ. הייתי מאוד נפוחה. שוב פעם היה לי מזל, הגרמני הזה, שעשה אותי בתור אחראי, הוא שאל איפה אני. והוא אמר שאם אני לא בעבודה, אז הוא לא יכול לשלוח את ה... אני אחראית על זה. בנות אמרו, הוא מוהב בך, ואני ידעתי את זה. והוא אמר שאם אני לא באה לעבודה, הטרנספורט לא הולך. בכלל זה שאני אחראית, ואני נשבעתי, ואני שייכת להרס הפנמה, ואם אני לא פה, לא הולך. אז למחרת שלחו אותי כמו שאני הייתי, והיה קצת יותר טוב, לעבודה. שם עבדנו איזה שלושה שבועות, ארבע שבועות אחרי זה שתלו את הבנות, ופתאום בבוקר אומרים לנו לא יוצאים היום לעבודה. שמענו את ההתפוצצויות, אבל לא ידענו מה, מלחמה, אז מה? פתאום נודע לנו, כולנו לבלוקים לחזרה, נודע לנו שהגברים פיצצו את הקרמטוריום. כולנו היינו מאושרים, חשבנו שאת כולם, אבל זה אז היה בשבילנו זמן נורא קשה. לא נתנו לנו לאכול. אז החזיקו אותנו שעות בחוץ. והיה זמן מאוד מאוד קשה. אחר כך, לאט לאט, נודע לנו שבאמת הייתה התקוממות. אבל הם, גברים גם ירו בכמה אס-אס וזרקו אותם לאש. אבל הרבה מהבנים שעשו את ההתקוממות נהרגו. והיה זמן מאוד מאוד לא נעים בשבילנו. פחדנו לזוז ממקום למקום. אחר כך, אבל הם היו צריכים אותנו, ולקחו אותנו שוב פעם לעבודה באוניון. בצע שהיו צריכים לשלוח את המשלוחים של השלג בולצן. ושם פגשתי בן אדם שהוא היה אולי בן, אז אני הייתי בת 20, הוא היה אולי בן 23, בן 24, הוא היה בן של רופא ידוע מברלין. כמו שמדברים על זה, אני לא נכנסת לעניין, אבל אומרים שהוא היה בפרמדנליגיון, בלגיון הזרים, שהורידו אותו לאושוויץ, ממש לתוך המחנה, והוא היה לו קשר עם הפרטיזנים. פולניים וצרפתיים, הוא מדבר. ו-
יוצא מן הכלל צרפתי. והוא עשה דברים גדולים, שהוא עוד היום לא רוצה לדבר על זה, הוא חי. הוא חי, הוא פרופסור, הוא היה פה בארץ גם כן בזמן המלחמה. קוראים לו ארווין טיהאואר. הוא היה רופא ראשי בבית חולים יהודי בניו יורק. הוא גר בניו יורק. הוא נתן עדות. ובעצם הוא היה זה שאני באתי לגרמניה, אז חיכו לי כבר, אני לא ידעתי שום דבר אז שהוא נמצא שם. והוא סיפר ל-CIC עליי. אבל זה אחר כך. כן. איפה פגשת אותו? את מי? את את ארווין טיהאואר. בעבודה, באוניון. באוניון? הוא עבד באוניון. הוא עבד באוניון, מה הוא עבד כמו פועל רגיל? מה הוא עשה? מה היה התפקיד שלו? אף אחד מאיתנו לא יודע. אבל יודעים שהוא היה מושתל מפרטיזנים. אבל לא פולנים, בעצם שפולנית הוא לא ידע. מילה. אולי מפולנית, אבל מפולנית, אבל דיבר אנגלית, כן? מה הוא עשה? אף אחד מאיתנו לא יודע היום. אפילו שלילי קופצקי נמצאת שם אצלו כמעט כל חודשיים, היא אומרת, אסור לדבר על זה מה שארווין עשה. עוד היום זה אסור לדבר על זה. אחר כך... אז איפה הוא מסר עדות? הוא? כנראה, אשתו, שהייתה איתי ביחד גם כן, ציפי, צ'כית. שם באוניון? לא, היא הייתה בשרייבשטו, בלויפרים. אז היא הכירה אותו אחר כך, והם התחתנו. הוא היום חולה, גם כן קיבל פרקינסון. הוא חולה, אבל הוא הלאה נשאר עוד בתור כבוד. לא רוצים להוציא אותו שם, הרי כבוד, מי שעובד אצלהם באמריקה. לא נותנים לו לצאת מהרשימה של הרופאים, פרופסורים. הוא בעצם פרופסור, הוא היה בכל העולם. הוא היה גם פה בארץ אחרי מלחמה יום כיפור. איפה הוא מסר עדות? הוא מסר עדות שאני באתי פלדפינק, לגרמניה, הוא שם היה, והוא שם הודיע להם שאני הגעתי. אז הוא כנראה גם נתן עדות ב-CIC. מיד אחרי המלחמה. מיד אחרי המלחמה. אם הוא נתן עכשיו עוד 100% ככה. כן, בצל שאשתו, אין להם ילדים, כל הזמן בקשר עם כולם שהיא יודעת שהוא ממחנה. והיא כותבת, והיא נותנת עזרה, והיא עושה דברים גדולים בשביל השואה. בואי נחזור עכשיו לאוניון. פגשת אותו באוניון. פגשתי אותו באוניון, תמיד אמר לי מאוד יפה שלום, אבל דיברנו. בשבילו זה היה גם כן טוב בצל שהוא דיבר רק, אני אז אנגלית לא ידעתי, דיברנו רק גרמנית. ודיברנו על העבודה, מאיפה הוא בא, מה הוא עושה, ורק על העבודה. אחר כך ראיתי אותו כל יום, עד היום שהלכנו לטודסמרש. אבל לא ידעתי שום דבר על פעילויות שלו. הוא לא שאל אותי שום דבר מה שאני עושה, או אף פעם לא אמר לי מה לעשות. זה היה לגמרי טאבו. אני גם לא ידעתי שהוא עושה משהו. אז למה את מציינת במיוחד את המפגש הזה? המפגש הזה בכלל זה שהיו דברים, היו תאים כאלה במחנות, שהיו אנשים
שעשו דברים גדולים, אבל אחת לא ידע מי השני. אתה מבין? ואת עדיין לא יודעת בדיוק מה הוא עשה. לא. לא. אני עוד היום לא שואלת אותו שאנחנו נפגשים. בכלל זה שהוא אומר, דריבה ביליך נשפרשן. אני לא מדבר עכשיו. הוא מדבר עם מי שצריך לדבר. אתה מבין? הוא לא מתחלק, זאת אומרת, איתנו על המקרים האלה. הוא לא יודעת למה, מה, מה. אני יודעת שהוא נתן עדות. ויש עדות שלו. וככה הכרתי אותו. ואחר כך ב-18, עבדתי עד יום אחרון באוניון. קרה בתקופה הזאת עוד איזה דבר שראוי לציין אותו? כן. הייתה שם, אולי לא באוניון, אבל באופן אישי היא לא עבדה איתנו, אבל היא תמיד שאנחנו היינו יוצאות בבוקר לעבודה, היא הייתה עומדת עם האס-אס בדלת. מי זאת? בחורה מעלה. קראו לה מעלה. היא הייתה לויפרית. הכירה שם איזה פולני, והם התאהבו וברחו מהמחנה. אנחנו היינו מאושרים שמישהו מהחבר'ה יצא ושברחו. אחרי שבועיים הביאו אותם לחזרה ועשו שוב פעם אפל. עמידו אותה על יד הגרדום. היו צריכים לתלוע אותה. אז היא התחילה לצעוק, לא בחיים שלכם. הוציאה את הסכין גילוח בהתחלה, את הפרידים, והיא הייתה עוד חיה שזרקו אותה לקרמטוריום. איך את יודעת? הגברים שעבדו שם, פה גם היו בארץ, היה רוזנבלום אחת, שהיה מנתניה, הוא היה בקרמטוריום עובד. הוא עוד חי? לא, הוא נפטר, הוא היה עוד בפגישה שלנו ב-45 שנים של המחנה, הוא היה עוד, ואחר כך הוא נפטר, אבל הבן שלו חי. אז דרכו זה הגיע אליכם? כן, כן, דרכו זה הגיע אליכם. היה לכם קשר עם הזונדרקומנדו? לא, לא, אנחנו לא ידענו, אבל אחר כך ידענו שאחרי המלחמה, ואנחנו ראינו שלוקחים אותה חיה. בלי הכרה, והדם... בשבילהם זה היה משהו נורא. רצה שהם רצו לתלות אותה ולשאיר אותה 3-4 או אפילו 5 ימים, שאנחנו נקבל את הפחד. הם רצו שכולם יראו אותה. אז אותה רצו לתלות אותו, הם עשו את זה במחנה של גברים, אתה מבין? אז הם רצו שאנחנו נראה את הסצנה הזו, אבל היא לא נתנה להם את הסיפוק הזה. והם אז לקחו אותה, זרקו אותה על, זה ראינו, זרקו אותה על כזה טנדר והביאו אותה ישר לקרמטורי. ואחר כך הוא אמר שהיא הייתה עוד חיה שזרקו אותה שם. זה בעצם אוניון. היו בזמן הזה שאת באוניון ואת גרה בבלוק 2? כן. איך התנהלו החיים שם? לא התנהלו לגמרי, לא. רצה שנניח בשעה שבאנו מעבודה, נכנסנו, בבוקר קמנו והלכנו לעבודה. שחזרנו מעבודה ב-6 או ב-7, זה תלוי כמה הם היו צריכים. נכנסנו לבלוק, כבר לא היה לנו כוח לשום דבר אחר. אנחנו
קיבלנו את את המרק ששם נתנו עם חתיכה לחם, והלכנו על הקויות האלה. וחוץ מזה, בשעה נניח 7 או 6, לא זוכרת את הזמן, הם עשו לאגר שפרה, אסור לנו היו לצאת מהבלוקים. שנניח היו צריכים ללכת לשירותים, ללטרינות האלה שם, אז זה היה סכנת חיים. אם עמידו שם כאלה דלעים בבלוק, ושם כולנו היינו צריכים לעשות את הצרכים שלנו. בבוקר, או לפני שסגרו את הבלוק, היינו יכולים להיכנס ללטרינות האלה. אבל היו ימים שלמים לפעמים שלא נתנו לנו לצאת, שהיה משהו, מה? לא נתנו לנו לצאת. אני זוכרת עוד משהו, שהאמריקאים כבר חיכינו שיפציצו את המחנה. מה הם הפציצו מסביב של האוניון? זה הייתה בשבילהם מטרה של מלחמתית, כן? זה היה מזל שהם לא פגעו שם, אבל אנחנו שכבנו תחת השולחנות, וכל השולחנות קפצו למעלה, זה היה משהו נורא. אבל הם לא פגעו, אפילו כליה אחת לא בבית חרושת. אנחנו עברנו שם גיהנום, אבל הדבר הכי גרוע זה היה שנניח שהיינו בבלוקים חולים, שבבוקר שאתה רצית ללכת לעבודה, היינו צריכים מהר מהר לצאת מהבלוק, ואלה שמתו בלילה, אז היו צריכים להוציא אותם, ושמו אותם על יד הדלת, אחת על השני, והיו לפעמים המון, היינו צריכים לדרוך כמו על המדרגות, על הגביעות האלה, ולצאת לעבודה. זה לא היה נעים לדבר אפילו על זה, אבל היה לי מזל, לא הייתי חולה, כל הזמן לא הייתי חולה. אולי הרצון לחיות ו... והכל מסביב, ואני מוכרחה שוב פעם לחזור לזה, שאלה שעבדו באוניון, והיה לנו מפגש עם אנשים גרמנים, שהם היו ציביליסטים, ועם החיילים של ורמאכט, היו לנו תנאים יותר טובים מול אלה שעבדו נניח בחוץ, או שעבדו בכל מיני מקומות תחת אדמה. לנו היה קצת יותר קל לחיות עם זה. קיבלנו מכות מהקאפו. אני נניח היד הזו, זה. אני לא יכולה לקפל את האצבע. וזה רואים אותה היום עכשיו. פה יש חור, ופה יש... הכל היה תפור. למה תפור? רצה שהם היו ככה, היו נותנים לי למות, אבל היו צריכים אותי בשביל העבודה שם, אז לא תפרו לי, רק שמו לי כאלה קליפסים. מי עשה לך את זה? רופאה יהודיה שהייתה... לא, מי פגע בך? קאפו מריה. היא הייתה בעצם מאוסטריה, היא הייתה אסוציאלית, ג'ינג'ית, ואני הלכתי, רציתי לעזור קצת לבנות, והלכתי למחסן הראשון לקחת את הקופסה עם ברזלים האלה, עם שלגבולץ האלה, וזה היה, זה לא הייתה קופסה גדולה, זה הייתה קופסה כזאת קטנה. אבל הייתה מאוד מאוד כבדה, ואני, לא היה לי כוח לסחוב אותה. אז היא באה, שנל נתנה לי עם מגף. מגף, נתנה לי כזה זבנק בגף, ונפלתי,
עם השפיץ שלה, של הקופסה הזאת, פתחתי לי פה, ושברתי לי את היד. היו דברים כאלה שקיבלנו מכות, נניח, מאיזה קאפו, שלא מצאת חן בעיניה, לא באופן מיוחד אני, אבל הבנות היו הרבה. ואני מוכרחה שוב פעם להגיד שהיו שם אלה שהמייסטר, הציבילית מייסטר, לא אחת, שהביא חתיכה לחם לאיזה בת או למישהו. והגרמני שאני מדברת עליו, קראו לו פאול נדמה לי, אז הוא היה מוורמאכט, אז הוא תמיד היה עומד ככה על ידי ואומר, es geht alles vorüber, es geht alles vorbei, erst Adolf Hitler, dann seine Partei. אתה מבין? תרגמי. הכל עובר והכל יעבור, מקודם אדולף היטלר, אחר כך האס-אס שלו. הוא נתן לנו קצת עידוד. ועם העידוד הזה, אני זוכרת שאני הייתי כל כך משקרת בצד שאני דיברתי עם הגרמנים, אז הם היו מה אומרים ומה אמור. אז אני שבאתי אחר כך לחזרה למחנה, ושכבנו על הקויות, אמרתי להם שהוא אמר זה, והוא אמר זה, ורוסים כבר פה, ואמריקנים פה, ואנחנו עוד מעט נהיה חופשיים. זה יחזיק את הבנות, את השקר הזה גם יחזיק אותי. את באמת ידעת משהו על מהלך המלחמה? לא. הוא רק זה אמר, es geht alles vorüber, es geht alles vorbei, erst Adolf Hitler, dann seine Partei. זה היה, שהיה לו ככה, שהוא היה פנוי, אז הוא בא בינינו ואמר לנו את זה. אתה מבין? אז היו כל מיני. אני אחר כך, אחרי מלחמה, חיפשתי אותו. שהייתי כבר נשואה ורציתי לשלוח לו חבילות. בצד שלי בגרמניה, אחר כך לא היה חצר שום דבר. ובעלי עבד באונרה. אז הוא מייסטר שלו מבוכנוולד, הוא מצא אותו. הוא היה בברלין והוא שלח לו חבילות אחר. היו כמה אלה כאלה פוליטי שהיו כמו אנשים שגם להם לא היה שום דבר. אבל הם, אם זה מה שיכלו, הביאו איזשהו חתיכה לחם, אפילו חתיכה שפק שהוא קיבל. והוא נתן בעלי, גם זה היה מזל שלו, שהוא דיבר, הוא היה ממלאי, הוא היה מקלעי פדה, והוא יקב, והוא מדבר גרמני, אז הוא היה לו אפשרות לדבר איתו בחופשיות. והיה עוד אחת, שהוא גר כל השנים במינשן, הוא ז'ורנליסט בעיתון גרמני, אריך לנדאו, ארנסט לנדאו, סליחה, יהודי, שגם דיבר גרמנית, והוא אומר, תמיד קיבלתי מזה, חתיכה לחם. היו כאלה דברים גם כן. היה שוק שחור? רגע, נגמרה קסטה. לא. לא, אל תעני לי עכשיו.